תודה לרקטור על דבריו. אני שכחתי להגיד שהוא גם בעצם מייסד, אני אומר, או ממייסדי התוכנית ללימודי ביטחון באוניברסיטה הזאת, וגם בוועדת ההיגוי של סדנת יובל נאמן מאז שהקמנו אותה. אז גם זה אנחנו צריכים להזכיר. אין חיבור טוב יותר, כמה נושאים שאתה העלית כאן, עניין האקזיטים, היזמות, הדור הצעיר, כל הדברים האלה מתחברים יפה מאוד לדובר הבא, ליאנקי מרגלית. אני בדרך כלל לא אוהב להקריא את הביו מהזה, אבל משפט אחד תרשה לי, אני מוכרח להקריא מהביו שלו, זה משפט הפותח. במשפט הפותח כתוב ככה: בגיל 14 הוא בנה את המחשב הראשון שלו, בגיל 15 הוא הקים את העסק הראשון שלו, ובגיל 17 העיפו אותו מבית ספר. ככה זה נפתח. אז אין לנו חיבור יותר טוב. יאנקי מרגלית מוכר בדרך כלל לציבור כמי שהקים את אלאדין עד לאקזיט הידוע שדובר עליו כאן, וכיום במיוחד מי שעומד בראש הבורד של Space.il, שהוא כולו בעצם סיפור של חדשנות טכנולוגית שנדחפת על ידי צעירים. יאנקי, בבקשה. איציק, תודה רבה. עכשיו אני מרגיש שאני עומד למבחן בפני הרקטור, אז אני אשקול כל מילה. הוא גם גנב לי שקף אחד מהפרזנטציה, הרקטור, תכף אני אראה לכם. אינובציה זה לא פריבילגיה יותר, חדשנות זה לא משהו שנחמד לעשות. אני טוען שאנחנו לא, אנחנו התמלכדנו, אנחנו לא נשרוד בלי חדשנות. וכשאני אומר אנחנו, אני לא אומר אני לא אומר אתם, אני לא אומר מדינת ישראל, אני אומר המין האנושי כרגע התמלכד לחדשנות, ולא חדשנות הוא לא ישרוד. אגב, ההתמלכדות הזאת היא גם מה שנותנת לו את כל הבנפיץ, יש פה גם דברים טובים, אבל בואו נסתכל קצת על הדברים. הראשון שאני אתייחס אליו היה מלטוס, ואתם בוודאי כולכם מכירים אותו. מלטוס ב-1798 אמר לנו, חבר'ה, האנושות הולכת לעתיד קודר שחור ונורא. והוא אמר את זה נורא פשוט. הוא צייר שני גרפים, גרף אחד של התקדמות כמות האנשים בעולם, זה יהיה פה ה-P, population, גרף שני זה האוכל או משאבים, food. הוא אמר, שימו לב, האנושות גדלה בצורה דרסטית, המשאבים גדלים בצורה הרבה יותר מתונה, אין מה לעשות, כל פעם שנגיע לחיבור הזה שם בין שני הגרפים, אנחנו נראה איזה מלחמה טובה, אנחנו נראה עוני, אנחנו נראה מצוקה, ואנחנו נידונו לסייקלים הולכים וחוזרים של עוני, מצוקה, מלחמות, זה עתיד האנושות, עתיד שחור לחלוטין. מלטוס טעה לחלוטין, זה ברור לנו לחלוטין, שהוא ב-1798 אמר, העתיד הוא שחור, אין משאבים, האנושות לא תוכל to sustain את עצמה, הוא טעה לחלוטין. והוא טעה לחלוטין בגלל מילה אחת בלבד, היא ברורה לנו לחלוטין. המילה הזאת היא טכנולוגיה. כשאתה מכניס את רכיב הטכנולוגיה למשוואות של מלטוס, וכשאתה מסתכל על השיפור שחל במין האנושי ב-200 השנים האחרונות, זה נפלא. אנחנו חיים היום בתקופה הכי טובה אי פעם. אנחנו חיים היום בתקופה הכי פחות אלימה, עם הכי הרבה רווחה, כן, עם הכי הרבה אתגרים, אתגרים של צדק חברתי, אתגרים של רעב, אתגרים של עוני, אתגרים של הרבה מאוד דברים, אתגרים של מדע, של טכנולוגיה. אנחנו אבל חיים היום בתקופה הכי טובה אי פעם של המין האנושי, תקופה נפלאה לחיות בה, ומלטוס טעה. מלטוס טעה בגלל שהוא לא הביא בחשבון את הטכנולוגיה. הטכנולוגיה אבל באה עם מחיר. הטכנולוגיה אבל הפסיקה להיות איזשהו משהו שיש לי פטיש ביד, וכשאני רוצה לדפוק בפטיש אני דופק עליו. הטכנולוגיה הפכה להיות שותפה כמעט שווה בקיום האנושי. אנחנו מפה ממשיכים עם הטכנולוגיה ביחד. ההבחנה בין איפה אני נגמר ואיפה הטלפון שלי מתחיל תצטמצם יותר ויותר. איפה הזיכרון שלי נמצא ואיפה הזיכרון של הטלפון ממשיך, יצטמצם יותר ויותר. מה אני ומה הרובוט שלי, מי אני ומה העזרים שאני לוקח בשביל לשפר את הרפואה שלי, ההבחנה הזאת הלך ותצטמצם, אנחנו והטכנולוגיה היום ממשיכים ביחד. ומלטוס טעה, כי הוא לא הביא את הטכנולוגיה בחשבון, והנה השקף של אלווין טופלר שהרקטור התייחס אליו קודם, ויש פה משפט אחד מאוד מעניין ב-1970 כשאלווין טופלר פרסם את פיוטשר שוק. הוא התייחס לטכנולוגיה ולבעיה האנושית כמעט כאל מחלה. הוא אמר פה משפט מאוד מעניין: The symptoms of future shock are with us now, 1970.
This book will help you survive our collision with our tomorrow. זאת אומרת, הוא תיאר את זה, חשב על זה במונחים שכמעט של מחלה, כמעט שהאנושות לא מוכנה פתאום לפלישה הזו של החיידק הזר הזה שנקרא טכנולוגיה. ואנחנו הולכים to collide עם הטכנולוגיה. אני טוען שאנחנו בימים האלה צריכים לקבוע אם אנחנו will collide עם הטכנולוגיה, או איך נמשיך ביחד עם הטכנולוגיה. והרבה מאוד דברים נכתבו ונאמרו בדבר הזה. הספר הבא, או האמירה הבאה שנראתה לי מאוד חשובה לאחר אלווין טופלר, היה של ורנור וינץ', והמשפט הזה, אם תקראו אותו, הוא מצמרר. ורנור וינץ' אומר לנו כבר לפני, בשנת 1993, שתוך 30 שנה יהיה לנו את האמצעים הטכנולוגיים ליצור סופר יומן אינטליג'נס, ששורטלי אפטר, the human era will be ended. וואו, זה נשמע מאוד שחור. אז אולי יש לנו המון משאבים, ואולי הבעיה של מלטוס נפטרה, אבל פתאום יש פה איזשהו סוג של איום חדש. מה אם הרובוט ישתלט עלינו? מה אם הטכנולוגיה... איפה ההמשך המשותף הזה של האנושות עם הטכנולוגיה, עם ה-human era הולך to be ended? ואני חושב שזה אחד הפחדים שאנחנו היום הכי הרבה מזינים אותם, דרך סרטים, דרך מדע בדיוני, דרך חשיבה על חדשנות, ואני דווקא היום רוצה להציג נקודת מבט אופטימית. אני רוצה היום להראות שהטכנולוגיה היא דווקא כלי אופטימי בידיים אחראיות, שיחד איתה וחדשנות, מה שזה לא יהיה, אנחנו דווקא נבנה עתיד, שאני אשתמש במילה הזאת יותר מאוחר, עתיד של שפע. מהעולם של העבר, של המחסור של מלטוס, שאמר תמיד יהיה חסר, כל מי שלמד פה כלכלה לפני 30 שנה, זוכר את החוק מספר 1 בכלכלה, זה חוק המחסור. אנחנו מתחילים את לימודי הכלכלה בחוק המחסור, אנחנו הולכים ליצור עולם של שפע. עכשיו זה נשמע בהתחלה מאוד מה פתאום, תמיד יהיה חסר, תמיד אנשים ירצו יותר. אני חושב שהטכנולוגיה והאנשים הולכים לקראת עולם של שפע, ואני מקווה שאני אצליח להראות לכם את זה פה. כשוורנור וינץ' אמר בשנת 1993, אנחנו מתקרבים לקראת נקודה שבה רובוטים ומחשבים יחליפו את האנשים, הוא קינה את הנקודה הזאת נקודת הסינגולריות. והוא התייחס לנקודת הסינגולריות באופן, הייתי אומר, די שלילי. לאחר מכן בא ריי קורצווייל וכתב ספר שמי שלא קרא אותו, אני מאוד ממליץ שיקרא אותו. לא כי אני מסכים עם כל מה שכתוב בספר, אבל זה ספר מעורר מחשבה ביותר. וריי קורצווייל כתב את הספר הזה ב-2000 ומשהו ואמר, חבר'ה, נקודת הסינגולריות הזאת, שאנחנו צופים אותה, שבה המחשבים יהיו יותר חכמים מאנשים, רובוטים יבנו רובוטים, תוכנה תכתוב תוכנה, הנקודה הזו היא קרובה ממה שאתם חושבים. והוא נתן כמה נקודות התייחסות לאן זה לוקח אותנו, שכל אחד יפרש את זה איך שהוא רוצה. אבל גרי קורצל אומר שבשנת 2045 לדעתו, השנה זה לא משנה, קחו את זה רק כיוון עתידי, בשנת 2045 באלף דולר קונים מחשב שהוא ביליון טיים יותר פאורפול מהמוח האנושי. וואו. גם אם הוא טעה בסדר גודל והמחשב הזה עולה 10,000 דולר, אני מסתדר עם זה. The singularity occurs as artificial intelligence surpasses the human beings as the smartest and the most capable life form on Earth. The machines enter into a runaway reaction of self-improvement cycles. בשפה יותר פשוטה, מחשבים מתחילים ללדת ילדים. תוכנות כותבות תוכנות, רובוטים בונים רובוטים, הטכנולוגיה מייצרת טכנולוגיה. התפיסת עולם הפרימיטיבית הזו שרק המתכנת כותב את התוכנה ולאחר מכן התוכנה עושה מה שהמחשב, מה שהמתכנת אמר, אנחנו כבר מבינים שזה לא נכון. אנחנו מבינים שאנחנו מהר מאוד משחררים פה תוכנות ורובוטים וטכנולוגיה שיוצרת ומקדמת את עצמה. מה יקרה כשזה יתקדם באופן עצמאי, באופן runaway reaction. The singularity is an extremely disruptive world-altering event that forever changes the course of human history. אבל הבטחתי לכם להיות אופטימי בפרזנטציה הזאת. אז אני אלך באמת לנקודה הבאה, והנקודה הבאה היא ספר שפורסם ממש לאחרונה על ידי פיטר דיאמנדיס. זכיתי לקבל אותו חודשיים לפני שהוא יצא בגרסת הוורד שלו, וזה ספר שגם קצת שינה את חיי. פיטר דיאמנדיס הוא מי שיזם, מי שמכיר את האקס פרייז, אנחנו בהמשך נשמע פה על הלונר, גוגל אקס פרייז, על הטסת חללית לירח. אז פיטר דיאמנדיס הוא מהאקס פרייז, הוא השותף של ריי קורצווייל בסינגולריטי יוניברסיטי, הוא פרסם ספר עכשיו שנקרא אבנדנס, והוא אמר, חבר'ה, אם אנחנו חושבים חיובית, ניתן לקחת את כל תהליך האקסלוריישן, את כל תהליך הטכנולוגיה, את כל התהליך הזה שבו אנחנו הולכים ומשתפרים, לא לאיזה נקודה פילוסופית עתידית של סינגולריות, אלא
אם נרתום את זה באמת באופן יזמי לטובת המין האנושי, אנחנו ניצור עידן של שפע. עידן של שפע באנרגיה, במים, בטכנולוגיה, בתקשורת, ברובוטיקה, בכל מה שאנחנו נדבר על זה עוד מעט. אבל החדשנות הזאת והאינובציה והטכנולוגיה יכולה להביא אותנו לעולם של שפע, לעולם של abundance, והוא טבע את המשפט, the future is better than you think. צריך פה קצת אופטימיזם בשביל לקבל את זה, כי אני באמת מאמין שאנחנו נמצאים באיזושהי נקודה מסוכנת מאוד, באיזושהי נקודה שאנחנו בוחרים פחות או יותר לאן אנחנו הולכים. אני חושב שהבחירה הזאת בהרבה מובנים היא גם בחירה אישית של כל אחד מאיתנו. מה המנטליות שלנו? מנטליות של מחסור או מנטליות של שפע? כשאני מסתכל על מי שרוצה שיקרא את זה, יש פה שתי מנטליות שונות. אחת המנטליות של המחסור של הסקרסיטי, וסקרסיטי מנטליטי is the zero-sum paradigm of life. כאילו, אם לי יהיה יותר, למישהו אחר יהיה פחות. והיינו מאוד רגילים לחשוב במנטליות הזאת במשך הרבה מאוד זמן. מה שיש לי נלקח ממישהו אחר, zero-sum game. משפט שאנשים מאוד אוהבים לא להבין אותו ולהשתמש בו הרבה מאוד, זה zero-sum game. אבל the abundance mentality מדברת על זה שניתן, it opens possibilities, options, alternatives וcreativity. ואני חושב שהטכנולוגיה היום, יחד עם המין האנושי, יוצרת לנו את האפשרות לאבנדנס אמיתי. והדוגמה הכי טובה שאני יכול להביא היא, היא תבוא בהמשך. אבל לפני שאני אדבר על אבנדנס ואיך יוצרים אותו ומה הטכנולוגיות, אני רוצה לרגע דווקא ללכת לכיוון של האתגר והקושי. לחסות את האתגר והקושי ואז לחזור לפרזנטציה האופטימית. כדי ליצור אבנדנס לתושבי המין האנושי על כדור הארץ, אנחנו צריכים לטפל בהרבה מאוד אנשים. זה 7 ביליון אנשים. עכשיו, זה 7 ביליון אנשים, אני יום אחד גם אלמד להפעיל את הטכנולוגיה בצורה שתלך כמו שצריך, אבל זה 7 ביליון אנשים שלפי תחזיות האום הולכים להיות ב-2050, אחד משלושת הסנריו הבאים, או 7.4 ביליון אנשים, או 8.9 או 10.6, בטח זה גם יכול להיות באמצע. התרחיש האופטימי הוא 9 ביליון אנשים ב-2050 על כדור הארץ. התרחיש של 7.4 הוא תרחיש מלטוסיאני, הוא תרחיש שאומר, יהיו קצת מלחמות, קצת נחריב את עצמנו, קצת whatever, נרד למטה. התרחיש של 10.6 ביליון אנשים ב-2050 הוא תרחיש פסימי גם כי אנחנו לא sustainable. אגב, אנחנו לא sustainable כרגע בנתונים של היום גם ל-9 מיליון אנשים. רוצים לשמור חדשות יותר רעות, גם ל-7 ביליון אנשים. אם אנחנו ניקח היום את המצב הטכנולוגי הקיים היום, את מצב האנושות הקיים היום, וננסה to sustain it, כדור הארץ לא תומך בזה. יש לי שאלה מאוד פשוטה אליכם. כמה כדורי ארץ צריך על מנת to sustain את המין האנושי לקראת 2050 עם 10 ביליון אנשים, עם 9 ביליון אנשים? יש לכם הערכה? 1, 2, 3. התשובה שלכם היא מאוד תלויה באיך רוצים לחיות. והתשובה היא, יום אחד אני אלמד להפעיל פה את הדבר הזה, אני תכף אתן את התשובה כמה כדורי ארץ צריך, כי התשובה כמה כדורי ארץ צריך בשביל סוסטיין אותנו, היא גם תלויה באיזה צורת חיים אנחנו רוצים לחיות. ובואו נסתכל על צורת החיים שלנו. יש פה 3 גרפים מעניינים. גרף אחד הוא כמה כל אחד מאיתנו צורך בוואטים כל שעה. כמה וואטים אתם צורכים? כמו שיש מנורה שצורכת 100 וואט, כל אחד מאיתנו חי על וואט מסוים. אתם יודעים שאמריקאי צורך היום 13,000 וואט. תחשבו על המספר הזה. בנגלדשי צורך היום 300 וואט. זאת אומרת, אם רוצים to sustain את כדור הארץ, אירופאי אגב צורך 6,000 וואט, ישראלי צורך 5,000-6,000 וואט. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים to sustain את כדור הארץ בשיטה האמריקאית זה מספר אחד, בשיטה האירופאית זה מספר אחר, בשיטה הבנגלדשית שאנחנו לא רוצים זה מספר אחר לגמרי. כמה קלוריות אנחנו אוכלים? אמריקאי אוכל 3,754 קלוריות ליום. הבנגלדשי אוכל 2,193 קלוריות ליום. הישראלי אגב אוכל 3,554 קלוריות ליום. הדבר המדהים הוא שאם מסתכל על גרפים של צריכת הקלוריות, והכי מדהים זה לראות את הגרף האדום של סין, אנחנו רוצים לאכול יותר ויותר ויותר. כולנו רוצים לצרוך יותר וואטים, לאכול יותר ולייצר יותר פסולת. ואנחנו כולנו עושים את זה בגרף עולה, היחידים שאיכשהו מחזיקים את עצמם ומגיעים למדליה זה האירופאים.
שהם מודעים לזה, הם כבר די בוגרים בגרפים האלה ומחזיקים את עצמם. אבל כל העולם כולו, אם זה צ'יינה ואינדיה והעולם כולו ואפילו אירופה וארצות הברית ואפריקה, כולנו זזים קדימה בגרפים של וטים, קלוריות ופסולת. אז התשובה היא שש. שישה כדורי ארץ. אם אתם רוצים להגיע ל-2050, בנתונים של היום אנחנו צריכים שישה כדורי ארץ. ספרתי לאחרונה, אין לנו שישה כדורי ארץ. ספרתי, אין. אז נכון, כבר רוצינו רובוט ראשון למאדים, והרובוט הזה יגיע לשם עוד כמה חודשים, ונכון שהם מתכננים ב-2020-2030, אולי אפילו חולמים על משלחות מאוישות למאדים, אבל זה עדיין לא הפתרון, ואין לנו שישה כדורי ארץ. ופה אני רוצה לחדד את הנקודה שלי. אינובציה היא לא לגז'רי אנימור. אינובציה וחדשנות זה הכרח קיומי הישרדותי של המין האנושי, כי אין לנו שישה כדורי ארץ. ואת האינובציה הזאת אנחנו צריכים לעשות באנרגיה, במים, בתקשורת, אגב, גם בצדק חברתי, בהרבה מאוד פרמטרים שיאפשרו לנו לעשות את הדבר הזה. עכשיו אני יכול שוב ליפול לשתי עמדות, לעמדה המלטוסיאנית שאומרת, אני מאוד פסימי, זה לא יקרה, או לעמדה של האבנדנס שאומרת שזה אחריות שלנו וזה יקרה וצריך לעשות את זה. אז אני חוזר לאופטימיזם, ואני אומר שניתן to sustain את המין האנושי פה, והמפתח הוא טכנולוגיה והמפתח הוא חדשנות, וזאת האחריות שלנו. והדוגמה הכי טובה שהייתי רוצה לתת לכם לחדשנות, שאני חושב שהיא דוגמה מדהימה, בדרך כלל אנחנו לא מקשרים אותה לחדשנות, זה הדוגמה של חקלאות. חקלאות זה הדוגמה הכי טובה שאני יכול לתת פה. החקלאות הומצאה בשנת 9,000 לפני הספירה פחות או יותר. אגב, החקלאות הומצאה באזור שלנו. אני מאוד גאה בזה, כי יש איזשהו משהו שאנחנו חושבים על ישראל כהי-טק קאנטרי, כמקום של אינובציה. מסתבר שהאזור הזה יש לו איזשהו היסטוריה של יזמות וחדשנות, וכבר הרבה מאוד אלפי שנים במידה כזאת או אחרת. החקלאות התחילה פה, ותסתכלו על המספרים. 100 בושלס של חיטה לגדל ב-1830, הייתה צריך 250 שעות אדם. ב-1890, 40 שעות אדם. ב-1930, 15 שעות אדם. ב-1960, 5 שעות אדם לגדל 100 בושלס של חיטה. בימים אלה, העבודה של לגדל חיטה הופכת להיות עבודת IT, רובוטיקה וביוטכנולוגיה. לא נצטרך שעות אדם בתהליך הזה. כדי לגדל חיטה, למין האנושי, אנחנו צריכים רובוטים, ביוטכנולוגים ואנשי IT ושטח. אבל זה לא שנייה של שעות אדם. ואנחנו רואים פה למעשה לדעתי את הדוגמה הטובה ביותר לתהליך הזה של החדשנות ולמה זה מתאפשר לנו ומה זה עושה. המשוואה האמיתית היום שאני רוצה להציג אליכם היא משוואה שהיא נכונה לנו ברמה האישית, היא נכונה למדינת ישראל, והיא נכונה לעולם, למין האנושי כולו. מצד אחד אנחנו רואים יותר אנשים, יותר קלוריות, יותר וויסט ויותר אנרגיה, ומצד שני משהו צריך לאזן את זה. ולדעתי מה שיכול לאזן את זה זה רק הרוח האנושית, שבא לידי ביטוי במדע, טכנולוגיה וחדשנות. זה הכלים שלנו, עם זה אנחנו צריכים להילחם את זה, ואני טוען שאפשר. כשמסתכלים על הטכנולוגיות שמלוות אותנו בשנים האחרונות. הדובר לפניי, הרקטור, תיאר את זה כתהליך שקצב הגידול הולך וגדל. אנחנו זזים יותר ויותר מהר. זה נכון. אנחנו זזים במה שאנחנו נוטים היום לקרוא לו קצב אקספוננציאלי בטכנולוגיות מסוימות. בקצב אקספוננציאלי אנחנו אומרים שאנחנו לוקחים תחום מסוים וכל שנה, שנתיים, אנחנו לא מוסיפים לו משהו. אנחנו מכפילים את התפוקה שלנו באותו תחום. יש לנו ניתן לסמן כ-6-7 טכנולוגיות מרכזיות שהן טכנולוגיות אקספוננציאליות, טכנולוגיות שגדלות ומכפילות את התפוקה שלהם כל שנה, שנתיים או מה שזה לא יהיה. כולם פה מכירים את חוק מור, שזו הייתה הדוגמה הטובה ביותר לטכנולוגיה אקספוננציאלית, אבל חוק מור זה לא רק זה. אנחנו מסתכלים על networks וcomputing, על AI ורובוטיקה, על ננוטכנולוגיה, על ביוטכנולוגיה, על רפואה ונוירוסיינס ועל אנרגיה. אלה תחומים שאיתם אנחנו צריכים לנצח את המלחמה הזאת של innovation ו-sustainability. ריי קורצוול היה הראשון שאיכשהו שם את זה על גרף והציג את זה במורסלו והציג את העובדה שבכמות החישובים שאני יכול לעשות ל-$1,000, חישובים ב-CPU ל-$1,000 של מחשוב,
איך הדברים בסקאלה לוגריתמית הולכים ועולים עם השנים, תוך כדי חילופי פרדיגמות במשך הזמן הזה, אבל המורסלו והגידול ביכולת המחשוב שלנו, אגב יש היום דיונים מאוד מאוד מעניינים, האם הגענו לסוף של מורסלו, כן או לא, אין ספק שצריך לבצע פרדיים שיפט לתחום הזה עוד מעט, אבל זה לא המקום היחיד שבו זה קורה. חייב לומר לכם, אני לפני כמה שבועות יצא לי לאכול ארוחת ערב עם ה-CEO של ברודקום, סקוט מקגרגור, וסיפרתי לו שאני מדבר על הנושאים האלה של סינגולריות והאצה ואינוביישן. הוא הוציא מהכיס שלו צ'יפ, ואמר לי, ינקי, אתה רואה את הצ'יפ הזה, הוא סודי, אסור להראות אותו לאף אחד. בגלל זה צילמתי לכם אותו פה. זה צ'יפ סודי, שעוד לא הכרזנו עליו, אבל אתה יודע מה הצ'יפ הזה, אתה יודע מה מעניין בו? זה סוויץ' של האינטרנט. אתה מכניס אינטרנט לתוכו, אתה עושה סוויץ'ינג, מוציא אינטרנט מתוכו. הוא אומר, מה שמעניין, זה סוויץ' שמכיל איזה 3 ביליון טרנזיסטורים, הוא יוצא כרגע, וכשאנחנו מסתכלים עליו, הסוויץ' הספציפי הזה ניווט, יכול היה לנווט, את כל האינטרנט הקיים על כדור הארץ בשנת 1995. זה לא הרבה זמן, 1995. החזקתי ביד סוויץ' כזה, כמעט נפל לי מיד באותו רגע, מרוב התרגשות, סוויץ' אחד שממטב את כל האינטרנט. מה שאני רוצה להביא דרך הסוויץ' הזה, זה שזה לא רק כוח מחשוב, וזה לא רק אינטרנט, וזה לא רק חקלאות. יש לנו סדרה שלמה של טכנולוגיות שמאיצות את עצמם ומביאות אותנו לשלב הבא. אני רוצה רגע לגרות את הדמיון שלכם בכמה דוגמאות שהולכות לקרות הרבה יותר מהר ממה שכולנו רואים. כל הדברים האלה כבר קיימים במעבדות פחות או יותר, בשימוש כזה או אחר, וזה קורה בקצב הולך יותר מהר. בואו נחשוב שנייה, בואו נחשוב רגע על מדפסות תלת-מימדיות. בואו נחשוב על העובדה שהעולם הזה הופך להיות פחות עולם חומרי ופיזי, ויותר עולם שבו אני לוקח אינפורמציה, שולח אותה ומדפיס אותה, מדפיס את הביטוי הפיזי שלה, איפה שזה לא יהיה. מדפיס ברמת הננו, מדפיס ברמת המיקרו, מדפיס באיזה רמה שהיא. ב-$2,000 היום כל אחד מכם קונה קיט של מדפסת תלת מימדית, שמסוגלת לייצר לו דברים תלת מימדיים. שתקבלו את המדפסת אליכם הביתה, המדפסת 70% מהחומרים שלה תייצר בעצמה עבור עצמה בתהליך ההתקנה הראשון. משם היא תמשיך הלאה. הדפסה תלת מימדית תשנה את העולם שלנו לגמרי, כי כל הנושא של העברת חומר ממקום למקום, וכל הנושא של כשניישב את מאדים ונצטרך לשלוח לשם ארוחת בוקר, זה נורא יקר לשלוח ארוחת בוקר למאדים. אבל לשלוח פיילים אינפורמציה למאדים, שמדפיס לך את הארוחת בוקר ומייצר אותה, את החומרים במאדים, זה הרבה יותר זול. אנחנו זזים לקראת עולם שבו אנחנו נדפיס את הדברים במקום להעביר אותם ממקום למקום, עד איפה שאתם רוצים לקחת את זה. תחשבו על עולם שבו האנרגיה, עכשיו אני אגזים את זה לגמרי, היא חינם. כי כשמסתכלים על הגרף הזה, אני אראה אותו עוד מעט, של סולר פאנלס, וכמה עולה להפיק קילו וואט שעה מסולר פאנל לאורך ה-20-30 שנים האחרונות, ועם הגרף הזה נהיה בעת אופטימיים לגביו, הוא יימשך עוד כמה שנים, אנחנו בקרוב מאוד עוברים את הנקודה שבה האנרגיה הסולרית זולה יותר מנפט, אגב, היא כבר זולה הרבה יותר מנפט, אם אתה מסתכל על העלות האמיתית ולא על העלות המסחרית הנוכחית של נפט. אם אתה מסתכל, נפט זה דבר מסחרית היום מאוד מאוד זול, נדבר על זה אולי קצת בהמשך. אבל סולר אנרג'י, במגמה שממשיכה, הולכת להיות יותר ויותר ויותר זולה, וכשסולר אנרג'י כל כך זול, גם המים נורא זולים, כי מים, אין בעיה של מים, יש בעיה של התפלה של מים, ועניין של אנרגיה, גם זה ירד למטה. אנרגיה הולכת ומוזלת, מים הולכים ומוזלים. תחשבו טיפה לעולם של הפיוטשר מדיסן. תחשבו על עולם שבו יש היום גוגל לונר, יש היום אקס פרייז חדש שהכריזו עליו $10 מיליון לאפליקציה הראשונה שתרוץ על מהמכשירים האלה. מי שרוצה ישקבל $10 מיליון על האפליקציה שתיתן לך ייעוץ רפואי טוב יותר מפאנל של 10 רופאים מומחים. זה לא מדע בדיוני, זה קורה, זה קורה. עכשיו זה רק רבע מהמהפכה. אז יש לי פה משהו שיותר טוב מהרופא שלי, יותר טוב מהרופא שלי, אבל שנייה, יש אותי. ועכשיו בפנים אני רוצה לחבר מעט סנסורים, או מעט רובוטים קטנים, או מעט חיישנים, מה שזה לא יהיה. ואת החיישנים הפנימיים שלי, ואת הסנסורים הקטנים שלי, אני אחבר למחשב. ועכשיו הבריאות שלי היא מוניטורד באמצעות המחשב
שגם יודע באמת מה קורה אצלי. כי כשהרופא שלי רוצה לתת לי ייעוץ, הוא שולח אותי לקופת חולים לבדיקת דם, זה לוקח זמן, זה לא אמין, זה גם לא. אגב, למה רק בדיקת דם? למה בכלל שאני לא אנטר את ה-DNA שלי בצורה הרבה יותר אמיתית? ואולי גם מוטציות שחלות לי ב-DNA בצורה הרבה יותר אמיתית. בעולם הזה של פיוטשר מדיסין, אני לא, בטח לא אכנס לזה במסגרת ההרצאה כרגע, אבל בעולם שבו כולם פה שמעו על ווטסון. ווטסון ניצח אותנו, את המין האנושי כבר נקרא לזה פחות או יותר, בג'פרדי. אני מניח שראיתם את זה. האפליקציה הבאה של ווטסון לאחר ג'פרדי זה להיות רופא. הולכים להפוך את הסופר מחשב הגדול הזה ללהיות רופא. רפואה עתידית תשתנה לגמרי. פיוטשר רובוטס. אני רוצה לחשוב ולהאמין, אני חושב, אני מרגיש שתוך שנים ספורות, כולנו פה, יש לנו את הרובוט האישי שלנו פחות או יותר שמלווה אותנו, והוא איזשהו שילוב של רובוט ושל בינה מלאכותית ושל אולי כלי תחבורה. הכלי תחבורה שלי, הרובוט שלי, המחשב שלי, אני חושב שזה ילך ליחד לאיזשהו כיוון. האוטו שאני נוסע הוא רובוט מאוד מאוד גדול ומאוד מאוד פרימיטיבי, אבל בקרוב לא אני אנהג באוטו שלי. אני לא חושב שכך המון שנים עד שנהיגה תותר רק בשמורות טבע לאנשים. זאת אומרת, אין היגיון, אנחנו לא נוהגים טוב. אנחנו כאנשים לא נוהגים טוב. אנחנו כבר לא מטיסים את המטוסים שלנו, אנחנו גם לא נהג את המכוניות שלנו. ומי שירצה נורא לנהוג, ילך לאשדוד, יש שם איזה נתיב מסביב לעיר, ויעשה שם רייסינג כזה או אחר. אבל כבר היום מכוניות של גוגל נוסעות ברחובות. עכשיו, כשאני מסתכל על המכונית העתידית, ועל הרובוט העתידי, ועל המחשב העתידי, ואני מחבר אותם ביחד, ואני אחרי זה מחבר אותם בכלל לאפליקציה הרפואית שלי, אני מנסה להישאר אופטימי. פשוט טרנספורטיישן ישתנה לחלוטין. נטוורקס ו-AI, ספייס אקספלוריישן. אני רוצה להגיד כמה מילים על ספייס אקספלוריישן. אני חושב שהאנושות מגיעה לשלב שמעבר לצורך באינובציה, יש גם צורך אמיתי להגדיר את הגבול החדש ולצאת החוצה. הביולוגיה מראה לנו בהמון מקרים שמינים שאין להם את המלחמה, אין להם את הגבול, אין להם את הקושי, אין להם את הכיבוש הבא, הם מינים שמתנוונים. אני חושב שהמין האנושי חייב, לא רק מטעמי משאבים, על כדור הארץ יש הרבה מאוד משאבים, זה לא הנקודה, לא רק מטעמי משאבים, מטעמי יציאה החוצה, מטעמי ללכת לגבול, לצאת היום לחלל, ואני מאמין שרובנו פה נזכה בחיינו לראות את המשלחת האנושית הראשונה שיוצאת למאדים. בהקשר הזה, נספר פה בהמשך, במשך היום, על פרויקט ישראלי מדהים שנקרא Space.il, שהולך להביא חללית ישראלית לירח, במסגרת של אינובציה וקביעת גבולות ודור צעיר. אתם תשמעו על זה היום, אני לא ארחיב על זה יותר מדי כרגע, אבל זה פרויקט שאני מנסה לעזור לו. את כל זה אני רוצה לחבר לעוד אמירה אחת, שזה Future Responsibility. כי כל זה לא יקרה, או שזה פשוט יתקלקל לנו תוך כדי שזה קורה, ללא אחריות, אחריות חברתית. אני לא חושב שיש לי היום את הזמן לדבר הרבה על אחריות חברתית. אספקט אחד של לאן כל זה הולך, ואני לא אכנס עליו הרבה, לאן כל זה מוביל אותנו, הוא האספקט, אני חושב, של הערכת חיים וחיים יותר ארוכים. אני חושב שזה כרגע לא יהיה את הזמן לדבר על זה. אולי בכמה דקות שנותרו לי, אני לא אכנס כרגע לנושא באופן מלא, אבל אני כן רוצה להתייחס רגע לאנרגיה כאל case study לכל הנושאים שדיברתי עליהם עד היום. אז אני אסיים פה בשקף אחד. ב-30 יום על כדור הארץ אנחנו מקבלים מספיק שמש, אנרגיה מהשמש, שיכולה הייתה להחליף את כל הפוסיל פיול שהיה פה, שהשתמשנו בו או שנשתמש בו. אין בעיה של אנרגיה, יש בעיה של שימוש באנרגיה, יש בעיה של סטורג' של אנרגיה, יש בעיה של התמרה של אנרגיה, יש הרבה בעיות הנדסיות ואנחנו הולכים ופותרים אותן, ואני חושב, אגב, אני אראה לכם אולי רק שני שקפים, אחד על הפרדיים שיפט שחל בין עץ לפחם, לדלק, והיום אנרגיה גרעינית כמשהו ביניים והרניואבלס, אבל אני רוצה להראות לכם שקף אחד בלבד, שזה הגרף הזה. הגרף הזה, כשמבינים אותו, הוא ממש מעורר השראה. הוא מראה את העלות מ$5 לייצור קילוואט שעה של אנרגיה סולארית. ה-today, הנקודה האדומה שם באמצע, היא כמעט לפני הגריד של הפקת אנרגיה באמצעים הישנים שלנו. אנחנו כבר נכנסים לתוך הגריד, ועוד כמה שנים אנחנו, hopefully, נצא משם לאנרגיה כמעט חינמית באבנדנס. לא שאין אתגרים, יש הרבה אתגרים.
אז אני אסכם אולי בדבר הזה. אחד, שלא רק שאנחנו יכולים להמשיך בחדשנות, אנחנו חייבים להמשיך בחדשנות, ואני חושב שהמסע מפה ואילך הוא מסע משותף של המין האנושי המשתנה, של הטכנולוגיה שהוספנו פנימה. לאן זה ייקח אותנו קשה לי לדעת, אבל אפשר לומר שגם אין לנו ברירה. אנחנו בתוך המסלול הזה, ואנחנו הולכים במסלול הזה. אני חייב לומר משהו על ישראל, לסיכום, משפט אחרון, שחייבים גם בישראל לעשות את זה. זאת אומרת, הפרזנטציה היא מאוד גלובלית, אבל אני חושב שאם ישראל רוצה לשמור על מקומה, איפה שהיא נמצאת היום, אנחנו צריכים להתחבר לתוך המגמה הזאת הרבה יותר ממה שאנחנו עושים אותה אפילו היום. זהו, תודה רבה.